טוב, אז כעת אנחנו נראה איך לבצע הזמנה דרך האינטרנט באמצעות אפליקציה של מגה אונליין. למעשה האפליקציה של מגה אונליין של יינות ביטן ושל טיב טעם היא ממש אותו דבר, לגמרי אותו דבר, אז אם אתם יודעים להזמין באחת, אתם יודעים להזמין באחרות גם. אנחנו נתחיל בעצם מלחפש אפליקציה בחנות, במכשיר הטלפון שלנו שנקראת חנות פליי. זוהי בעצם חנות האפליקציות שלנו, היא נראית ככה. וברגע שאנחנו נקליק עליה, אנחנו ניכנס לתוך החנות ונוכל בעצם לחפש אפליקציות. אנחנו נלחץ על שורת החיפוש שנמצאת פה למעלה, ואז נוכל בעצם לחפש. שימו לב שאנחנו יכולים לחפש או באמצעות הקלדה, או אנחנו יכולים גם לדבר, יש מיקרופון בצד שמאל של המסך, שאנחנו יכולים ללחוץ עליו ולדבר. תגיד שאנחנו מחפשים מגה אונליין, יופיעו לנו... בעצם תוצאות חיפוש, אנחנו נבחר באפליקציה של מגה אונליין ונקליק עליה, ואז בעצם אנחנו נבחר על האפשרות של התקנה. ההתקנה עשויה לקחת קצת זמן, ולכן אנחנו נחכה שהיא תסיים להוריד ולהתקין את האפליקציה. ברגע שסיימנו את ההתקנה, נוכל ללחוץ על כפתור הפתח ולהיכנס לאפליקציה. כעת אנחנו פותחים את האפליקציה בפעם הראשונה למעשה. נופיע לנו מסך בו נלחץ על אישור ואז אנחנו יכולים בעצם להתחיל את הקנייה. שימו לב שאנחנו יכולים לחפש או לפי מחלקות מסוימות, לפי קטגוריות, או בעצם לחפש ולבצע את הקנייה באמצעות זה שאנחנו מחפשים מוצרים ספציפיים. נניח ואנחנו נכנסים לקנייה לפי מחלקות, אנחנו רואים שזה מסודר לנו בעצם לפי קטגוריות, אנחנו יכולים לבחור את הקטגוריות שאנחנו רוצים, נגיד ירקות, ולהתחיל להוסיף מוצרים. לעגלת הקניות שלנו. נגיד שאנחנו רוצים עגבנייה, אנחנו מוסיפים. שימו לב שבפעם הראשונה שאנחנו משתמשים והוספנו מוצר, נקבל את החלון הבא שמבקש מאיתנו להקליד את שם היישוב בו אנחנו גרים, על מנת לראות שבאמת יש משלוח. הכנסתי את שם היישוב וראיתי שאנחנו בעצם, יש משלוח ליישוב הזה ואני ממשיך בקנייה. אז בואו נחזור לאיפה שהיינו. ירקות, אנחנו רואים. שהוספנו בעצם עגבניות, נגיד שאני גם רוצה מלפפונים, אני אלחץ על הוסיפו, ואז אנחנו רואים שבעצם כל פעם שאנחנו מוסיפים מוצר, יש לנו כפתור של פלוס שמאפשר לנו להגדיל את הכמות, וכפתור של פח שמאפשר לנו למחוק במידה וטעינו ואנחנו לא באמת צריכים את המוצר הזה. אז אנחנו נוסיף כעת את כל המוצרים שאנחנו רוצים, וברגע שנסיים, נוכל בעצם לבצע את הרכישה עצמה. שימו לב שלאפליקציות האלה יש הרבה פעמים מינימום הזמנה, אז יכול להיות שכשתנסו שכשנ... לבצע את הרכישה עצמה, לסיים את הקנייה, תקבלו הודעה שאתם צריכים בעצם להוסיף עוד מוצרים על מנת להגיע למינימום. כעת לאחר שסיימנו, אנחנו בעצם יכולים ללחוץ על עגלת הקניות שנמצאת בצד שמאל למעלה. אתם רואים זה בצורה של עגלת סופר ורשום 13 זה אומר ש... אנחנו הכנסנו, הוספנו להגלה 13 מוצרים, אנחנו נלחץ עליה, ואז אנחנו יכולים לראות את כל המוצרים שהזמנו. כעת אני יכול לעבור על זה, ואו להוריד כמות אם אני רוצה, או להוסיף, או למחוק, וברגע שאני מרגיש בסדר עם כל הקניות שאני רוצה לעשות, אני בעצם אלחץ על הכפתור הירוק שכתוב עליו לקופה. כעת אני בעצם אבחר באופציה של הרשמה, כיוון שזו הפעם הראשונה שאנחנו משתמשים בה, בפעם הבאה אני אוכל להשתמש בכניסת משתמש. ופה בעצם אני אצטרך לשים את הפרטים שלי. אתם יכולים לראות ששמתי את שמי, דואר אלקטרוני, בחרתי סיסמה, ואז אני אצטרך ללחוץ על הכפתור, שאומר אני מאשר שקראתי את התקנון, אין צורך ללחוץ על הכפתור של, שמעל, כיוון שאנחנו לא רוצים לקבל פרסומות, ואז אני לוחץ על הרשמה. אני אקבל כעת חלון שאומר נרשמתם בהצלחה, אני אלחץ על אישור ואמשיך. ואני אלחץ על הבא. במסך הזה אני בעצם כותב את הכתובת למשלוח. וברגע שאני אסיים להכניס את כל הפרטים, אני יכול ללחוץ על הבא. שימו לב שאני יכול גם ללחוץ פה על פרטים נוספים, במידה ואני רוצה לכתוב משהו כמו לא לדפוק בדלת כשהשליח מגיע, או אם הכניסה היא כניסה פנימית, וכן הלאה. לאחר שלחצתי הבא, הגעתי למסך הזה, שבו אני בעצם יכול לבחור את יום המשלוח, את שעת המשלוח, וכיצד להתמודד עם החלפת מוצרים. בואו נעבור אחד-אחד. אז קודם כל, נניח ואני רוצה שהמשלוח יהיה ביום חמישי, אני בוחר את היום, ואז אני יכול לבחור האם אני רוצה שהמשלוח יהיה בשעה 4 או בשעה 9, נגיד שאני רוצה בשעה 9, גם פה אני יכול להוסיף הערה, כמו שאמרתי, נניח שאני לא רוצה שידפקו בדלת וכן הלאה. ואז למטה בעצם יש לי אפשרות לבחור האם להחליף מוצרים, שזה אומר שאם מוצרים מסוימים חסרים ויש להם איזשהו תחליף, שיחליפו לי אותם במשהו אחר, או אל תחליפו את המוצרים. כל אחת מהאופציות היא בסדר, אני בוחר החלפת מוצרים ואני לוחץ על הבא. בשלב הזה אני בעצם אכניס את כרטיס האשראי שלי, וברגע שאני אלחץ הבא, אני אגיע לשלב האחרון בו אני אאשר את הקנייה, ובעצם זהו. תהליך לא כל כך קצר. אבל לא נורא ושווה את זה, וכמו שאמרתי, הוא באמת קצת יותר ארוך בפעם הראשונה, בפעמים הבאות זה יהיה יותר קצר, כיוון שתהיו כבר רשומים. מקווה שזה יעזור.